הגשר, זה מסוכן מאוד. מה קרה? ליידי, לקטרית קוראים ליידי. היא חלק מהרמז למקור של אבק הזהב. עכשיו אני אקפוס אותך, ברנדסטון. לא, אתה לא, כי הקסם שאתה לא מאמין בו, דיזל, ישבור אותך בסוף. אתה יכול לרוץ, אבל לא להתחבק. נכון, פיצ'י? פיצ'י רעבה. היי, תתרחק. קדימה, ליידי. אני מגיע, גרוטה. לצאת לשייט.